זו תכונה שהיא ייחודית לבני אדם. אין אותה בבעלי חיים. אדם מכובד, עורך דין, עם תיק, פתאום החליק בבוץ, אדם עומד מחייך. מה אתה מחייך? הוא נפל בבוץ. פרה רואה את חברתה מחליקה בבוץ, היא תעמוד, תתחיל לצחוק שם. יש מצב שכשהאדם מרגיש בתוכו מהלך מסוים שקיבל תפנית בלתי צפויה, הוא צוחק. כי הצחוק הוא לא שייך לעולם הטבעי, הוא שייך לעולם העל-טבעי. יש פסוק שאומר, יושב בשמיים משחק. מה זה יושב בשמיים משחק? הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף, לא שייך בו צחוק. אבל הקדוש ברוך הוא מחולל תפנית. המן פירק את הגג של הבית כדי לקחת עץ 50 אמה, 25 מטר, לתלות את מרדכי. יושב בשמיים משחק, יהיה פה תפנית, הוא מכין את זה לעצמו. פרעו, כל הבן הילוד היורה תשליחו, הוא היה בטוח שאני כעת מחסל את משה עם של ישראל. מה גרמה הגזרה הזו? שאימו תשים את משה בטבע. בת פרעו ירדה לרחוץ, ראתה התינוק, ומשה גדל בבית של פרעו, ומשם יצא להושיע את ישראל. תפנית שפרעו לא חשב עליה. על פי תורת הסוד, כל הבריאה של הצחוק שהקדוש ברוך הוא ברא בטבעם של בני אדם, כדי שבזמנים של צרות, של אסונות, של פחד מפני העתיד, האדם ישתמש בצחוק ויזכור. כמה דברים שמעתי סיפורים, שמעתי בדיחות, בהתחלה הייתי אדיש, חשבתי שזה הולך לכיוון מסוים. פתאום זה הלך לכיוון אחר. ודאי שהקדוש ברוך הוא יכול בשניות להפוך את הצרה לתועלת גדולה,